והתחביל עכשיו ברבע בישול אייל גולן. יש לחמם את המסע, יש להפינה לשמוע ולהרבק אותו בעוד דקה או שתיים. את הפרוסות המונחות יש להגיש רק חתוחות, ועל הכל לשפוך למעלה שמן זית ובלסמי, שימיצ'ורי וקצת יין. היסטוריה קובי עוז. והתילה שנת 70 אחרי הספירה היה עומד בית המקדש ובתוכו המנורה ששימשה את כל העם. תזרות קורין אלעד. תנח בן ארצי. בריטי ברח, אלוהים בשמיים ואת הארץ והארץ איתה טוב ובואו בחשכה לפני תהום. עד עכשיו אחלה. שים לב, אמיר בניון, ספר טלפוני, לך על זה. גדעון כץ מרמת גן, מרחוב המעגן, 142. גדעון כץ מרמת גן, לא מרחוב המעגן, אלא מרחוב שעריים. זה מעניין עכשיו, פסיכולוגיה, בועז שרעבי. הדיסטוננס הקוגניטיבי והאגו שלו פרטית יוצאים להצביח כל מחדש ודיפני התחיל השמניה של הראש ההדחקה של דיגמון פרויד יוצאים להצביח שחוש סומטי וברברי דיפני וענני. אריאל גיבר, מה שאתה רוצה? תודה רבה לכל מי שהיה כאן הערב. מיד אחרינו שתתות. אנחנו נהנינו מקדמו שגם אתם. לילה טוב ושבת שלום.